שלום, כאן המזרי, בעוד סרטון מיינקראפט מהיר. תמיד רציתי לעשות את זה סודית, באמת סודית, זה בשבילכם. נגיד אני חייב משהו בפורנס, הופה, נפתח. כאן אתם יכולים לשים את כל האוצרות שלכם, מבלי שאף אחד ייגע. זה נסגר אחריכם. בואו נראה מהר איך להכין את זה. בואו ניקח את הערכה, אוקיי. במהירות, אוקיי. פיסטון, בלוק מתחת. בלוק, בקיצור, מעבירים ככה. עוד 3 בלוקים, רדסטון, ריפיטר ובלוק, וזהו, גמרתם. כל בלוק שתשנו ליד ישנה את זה. עכשיו זה הבית שלי, אני לוקח מפה ככה, זה עם רדסטון וככה, בצורה כזאת, דואג שזה יהיה מורם ככה, וזהו. בעצם זה מחובר לפה. טעות שלי, הייתי צריך לקחת את זה עוד אחד בצורה כזאת. אוקיי, עכשיו זה מה שקרה, זה הבית שלי, אוקיי? יש לי פה 3 פורנס וזה, וכזה. עכשיו, ברגע ששמתי פה את הפורנס, הטלר השתנה, אני פשוט שובר את זה. זהו, זהו, זה הבית שלי, בית נחמד, נכון? עכשיו, ברגע שאני חמם משהו בתנור איתו, תנור האמצעי במקרה הזה, זה יפתח את זה, ואפשר לרדת לדלת סודית. כאן הוא מאזרי, תודה שצפיתם.